אוקיי, אנחנו ממשיכים פה עם אימון ספינינג. מה השם שלה? עדי. עדי, מאיפה את? מקרקור. מקרקור, אז את מהאזור עכשיו, את מכירה את גבעת אולגה? לא. את מכירה את גבעת אולגה? אני לא שומעת מה את אומרת. את מכירה את גבעת אולגה? לא ממש, זו פעם ראשונה שאני פה. איך את מתרשמת מהאזור בינתיים? אחלה, האמת שנחמד פה מאוד. כן, היית חוזרת הכל עוד פעם, חוץ מספינינג? כן, למה לא, קרוב לבית, זה נחמד. כמה זמן את בתחום, ספרי לנו? כמה זמן? כמה זמן את בתחום? פה? לא, בתחום של הספינינג. 3 חודשים בערך. וקשה לך בינתיים? קשה, אבל כיף. וכן, אתה אומרת שתחזיקי מעמד עוד הרבה זמן על האופניים האלה? חבל לך על הזמן. קניתי נעליים, אני להישאר פה. איך הנשימות שלך בינתיים? איך? הנשימות? לא שומעים? לא. קשה לדבר. לא מספיק. חכי, דברי איתי עוד שעה, נראה. אוקיי, תודה רבה לך. ביי, תודה.